וואי, בלחץ. הכל צריכים לעשות בשבילך, נכון? אבי? אני לא ביקשתי היום. אבי? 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 תראה מדוקה. אבי? אבי? מה? אולי נצלם עכשיו? לא. למה לא? ככה, כי זה לא מתאים. אבל אתה קבעת להיום, את צריכה לדאוג לא, את צריכה לדאוג שאנשים שאמורים להיות על הסט יהיו על הסט, לא מעבר לזה. אבל אבי זה המצב לא עכשיו? מעבר לזה. אבל אבי זה... לא! מה? כאילו... די, לא, די. הנה, אתה רואה עכשיו כולם... מה הבימאית כאילו עושה? היא כאילו יושבת פה כאילו בצד? היא לא בימאית, היא צלמת. אני קניין. קונדומים בטעם דוב. זה לא פייר. אבי, זה לא פייר. יואו, אבי.